אנחנו נלמד בשיעור מסכת ברוכס, פרק א', משנה א', משנה יומית. היום המשנה מלמדת אותנו ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמע בערב ועד מתי ניתן לקרוא את קריאת שמע. אז אומרת המשנה, מאין מוסאי קוירין את שמע בערביס. ממתי אפשר להתחיל לקרוא קריאת שמע? אנחנו רואים מדי פעם בבתי כנסת אנשים שמתפללים מאוד מוקדם, יחסית עוד שיש אור יום. והאם בעצם אפשר לקרוא מוקדם, מאוחר? עכשיו מתחילים לשאול מה הזמן הכי מוקדם שניתן לקרוא קריאת שמע. אומרת המשנה, שיהיה השיעור לעילוי נשמת ובמוירי רבי שלוימה בן רבי יוינה זכר צדיק לברוכה. אומרת המשנה, מישור שהקויאנים נכנוסים לאכול בסומוסום. הקויאנים שהם היו נטמאים, הם לא יכלו לאכול את התרומה שלהם. על מנת שהם יוכלו לאכול את התרומה שלהם, הם היו צריכים ללכת למקווה, לטבול ולחכות שהשמש תשקע. ואז, אחרי שהשמש שוקעת, ויש שלושה כוכבים, אז זה הזמן שהכהנים יכולים לאכול את התרומה שלהם. עכשיו, הכהנים בזמנו לא היו הולכים למקווה בוויז'ניץ ובני ברק, או לזופניק בירושלים, או למקווה ברוב הזין באשדוד. הם היו הולכים לשדות שלהם, שם היו המקוואות שלהם מרוכזים, מאחר ובמקוואות בערים שלהם, במקומות היישוב, היה להם חשש שאולי מדובר במים שאובים. ולכן הכהנים שרצו לשבת ולאכול בתרומה, הם לקראת הערב היו חוזרים מהמקווה, מבית התפילה, והם היו חוזרים, וזה היה הזמן של צאת הכוכבים, ואז הם היו מתחילים לאכול את התרומה. מאוד מעניין לדעת ולהבין שהמשנה אומרת לנו את הזמן הזה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, איך אנחנו האנשים הפשוטים, אנשים שנמצאים עכשיו בבתים שלנו בשכונה ובבתי הכנסת, איך אנחנו יודעים מי כהן שנטמא? מה, הם הלכו עם איזה שלט על הראש, אני טמא? אני עכשיו חזרתי מהמקווה? אנשים ראו את המגבת שהוא סוחב איתו מהשדה, שהוא עכשיו טבל? מאיפה בעצם, מה הטכניקה שלנו לדעת ולהבין שאותו כהן שחוזר עכשיו מהשדה הוא כהן שטבל במקווה? האם הוא רץ לכל החבר'ה ומספר להם את זה? אני לא יודע, אבל ככה המשנה מספרת לנו שאלו היו הסימנים שכהן חוזר לאכול בתרומה, הוא חזר לטבול, הוא נטמא, זה הזמן שבעצם אנחנו יכולים להתחיל לקרוא קריאת שמע. עכשיו המשנה אומרת דבר כזה, עד כאן עמדנו מאיזה זמן ניתן לקרוא קריאת שמע בלילה. עכשיו המשנה מפרטת לנו עד מתי ניתן לקרוא קריאת שמע. אז אומרת המשנה, עד סויף או אשמורו או ראשוינו דברי רב לזר. יש שלוש משמרות מדי לילה. ומה זה אומר משמרות? הלילה שלנו מחולק לשלושה חלקים. בוא נגיד לצורך הדוגמה שצאת הכוכבים זה שש בבוקר. ובוא נגיד שעלות השחר, הנצח חמה זה שש בבוקר. יש לנו בדיוק 12 שעות, נגיד קבועות מסודרות. אנחנו לוקחים 12 לחלק לשלוש, זה ארבע. זאת אומרת שאם בשש בערב זה צאת הכוכבים, אז 12 לחלק לשלוש זה ארבע, אז לפי רבי אליעזר אפשר לקרוא רק עד שליש הלילה. שליש הלילה זה שעה 10 בערב. זה הזמן שאפשר לקרוא קריאת שמע. זה מה שרב אליעזר טוען, שזה הזמן שהוא נקרא הוא בשוכבך ובקומך. הרי אנחנו לומדים את מצוות קריאת שמע שאנחנו כתוב הוא בשוכבך ובקומך. אז רבי אליעזר אומר, למה זה עד סוף השמועה הראשונה? מאחר וזה הזמן שאנשים הולכים לישון בלילה. דברי רב לזר, חכמים, חכמינו זיכרונם לברכה,
אומרים שניתן לקרוא קריאת שמע עד חצות, בערך 12 בלילה. בקיץ זה 12 וחצי היום, בשעון קיץ. בחורף זה 11 וחצי, אבל באזור 12 בלילה. רבון גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר. יש, אומר הרמב״ם בפירוש המשניות לרמב״ם, מה זה עמוד השחר? מה זה, יש איזה עמוד בשמיים שיש? אומר שיש, הוא האור הנוצץ בפאת מזרח קודם עלות השמש. אומר, זה שעה וחמישית מן השעות הזמניות, לפני שהשמש ממש עולה. זה נקרא עלות השחר, זאת אומרת לפני הנץ החמה. מה זה שבאו בונוב מבית המשתה? באו בניו של רבון גמליאל מבית המשתה. האם יש מפרשים שאומרים שהם היו בחתונה, הם היו בזה סעודת נישואין. הרמב״ם במקום אומר בית המשתה, בית משתה היין. האם הם הלכו לשתות יין, וודקה? מה הם עשו שמה? לא ברור לי, אבל יש, אולי נלך לפי המפרשים שאומרים שהם היו בחתונה של מצווה. בקיצור, הם באו לאבא שלהם, באו לאבא שלהם, ואומרים לו, לא יקראינו את שמה, לא קראינו קריאת שמה. והם באים והם שואלים אותו, אבא, אתה הרי פסקת שניתן לקרוא קריאת שמה עד עלות השחר. וחכמינו זיכרונם לברכה, חכמינו אומרים שצריך לקרוא עד חצות. האם אנחנו צריכים לנהוג כמו הפסק הלכה שאתה פסקת, שזה עד עמוד השחר, או כמו שחכמינו, שהלכה כמותם, יחיד ורבים, הלכה כרבים, והרבים אומרים לקרוא עד חצות. אז כמו מי אנחנו אמורים לנהוג? כמו כמוך או כמו חכמים? אמר להם רבון גמליאל, אם לא יעלה עמוד השחר, אם לא עלה עמוד השחר, כמו שאומרים, לא היה עלות השחר, היום אנחנו משתמשים בנוסח יותר של עלות השחר, כל מי שמסתכל היום בלוחות שנה, לא יראה את המונח עמוד השחר, את העלות השחר. אם לא יעול לו עמוד השחר, חיוב אם אתם נקרויס. זה לא רק שיש לכם אפשרות לבחור, אלא אתם חייבים לקיים מצווה דאורייתא ובשוך בחרוב קומך, לקרוא קריאת שמע. אלא כל מה שאומרו חכמים עד חצויס, כל מה שחכמים באו ואמרו שצריך לקרוא קריאת שמע עד חצות הלילה, מצווסון עד שיהיה לעמוד השחר. עיקר המצווה זה עד עלות השחר. עוד רגע במשנה גם תסביר לנו למה חכמים אם ככה אמרו עד חצות, אם עיקר המצווה זה עד עלות השחר. אומרת המשנה הלאה, אקטר חלובים ואיבורים. יש, הרי כל יום אנחנו מקטירים קורבנות על המזבח בזמן שבית המקדש היה קיים. גם היום שאם אנחנו אומרים קורבנות שנמצאים בבוקר לפני אודו וגם במנחה לפני אשרי יושבי ביסכו, יש קורבנות. מי שאומר קורבנות במסכת מגילה אומר הקדוש ברוך הוא, הוא מבטיח לו לאברום אבינו שמי שאומר את קורבנות אני מוכל אבונותיהם של ישראל. יש מצווה גדולה, אנחנו יכולים לקיים גם היום את המצווה של הקורבנות. ולכן בזמן שבית המקדש היה קיים היו מקטירים את האיברים של העולה. הרי בעולה מקריבים את כל הקורבן, לא רק את החלבים, את החלב של הקורבן. הרי דוגמה, אם בן אדם מביא עכשיו קורבן שלמים או קורבן חטאת, אז בקורבן חטאת הכהנים אוכלים את הבשר, בקורבן שלמים הבן אדם עצמו אוכל את הבשר, אבל רק יש חלבים שזה חלב שאסור לאכול את זה, וזה מוקרב ומוקטר על המזבח, על המערכה הגדולה של העיצים, שזה היה בצד המזרחי של המזבח. וכל הנאכלים ליואים מחוד, כל הקורבנות שנאכלים ליואים מחוד, מצוות סונת שיעה לעמוד השחר, מצוות האכילה זה עד עמוד השחר. אם כן, שואלת המשנה, למה אמרו חכמים עד חצויס? למה חכמים באים ואוסרים עלינו ואומרים לנו שהמצווה זה רק עד חצות? כדי לאחי כסודו מן האווירו.
החכמים רצו שבן אדם לא יגיע הביתה ויגיד, אני עייף עכשיו, אני עוד מעט יאכל את הקורבנות, אני עוד מעט יקרא קריאת שמע, אני אלך קצת לנוח במיטה, אני אשן איזה שעה, שעתיים טוב, אז אני אקום. חכמים יודעים את הדרך של הבן אדם, שבן אדם כבר נמצא במיטה, והוא עייף ויושן, הוא כבר לא יקום עוד הפעם, ואז הוא יפסיד את המצווה. אז חכמים אומרים לו, תשמע, עד חצות, איך אומרים, אל תחשוב שאתה תקום לשלוש בלילה, ואז אתה תקרא קריאת שמע, שאתה תהיה בתוך המיטה, זה כבר לא יעבוד כל כך. לכן בעצם, אומר, איך אומרים, חכמינו באים ואומרים, לא לקרוא יותר קריאת שמע אחרי חצות, אבל אם לא עשית את זה, בדיעבד, מה שאומר להם רבון גמליאל, שזה המקרה שלכם, כן תקראו קריאת שמע.